סבבה, אוקיי, רגע, אוקיי, בסדר. יכול להגיד כל מה שבא לך. איך זה שאתה נהיה כזה שמוק? כנס לאוטו. איפה הקוסם מגפות? איפה היא בת כלבה? נשבור אותה! מה קרה? מה יש לך, הכל בסדר? לא. זה בסדר? תשמעי, את לא רוצה שאני... לא, עזוב אותי, אני רוצה ללכת. זה לא רציני, זה שום דבר. בטוחה? זה בסדר, באמת. איך זה קרה? הלכתי לפי הרוד, לא יודעת. חמצון גבות. יש למרוח, להמתין כ5 דקות, אחר מכן מוריד במים. מה 5 דקות? זה מה שרשום. 15! איפה אחד? פתח נשרף עם הגבות שלי. מה, תשמעי, זה בסדר, זה לא כזה נורא. איך אני אצא מפה עכשיו? איך אני אצא? בואי, שבי. אסדר לך את הכל. אתה בטוח שאתה יודע מה אתה עושה? זה בדיוק מה אני אעשה, ראיתי את אמא שלי עושה את זה יום פעמים. הכל בסדר. שערות ברגליים, את לא מורידה את זה, את מורידה? סיימתי. אקשן. שקט.